טוב, אז פסח עבר ושוב אפשר לחזור לאכול ולאפות חמץ. אז זו דרך פשוטה, קלה, נוחה ומהירה יחסית, להכין שתי חלות גדולות או מספר חלות קטנות. יש את התערובת הזו שמכילה בתוכה שמרים, זה בעצם קמח תופח משמרים ומשפר אפייה, אני מניח, וכל מה שצריך זה אור. להכניס את כל תוכן השקית פלוס כחצי ליטר, בין 500 ל-550 מיליטר של מים. ולחילופין, להשתמש או באופל לחם בכדי ללוש את הבצק, או במערבן, מיקסר יותר נכון, שאמור ללוש בצק, או לערבב את זה ביד, ללוש את זה ביד. עד שהבצק מוכן, הבצק ממש לא דביק דרך אגב. אני שמתי קצת שמן זית על המשטח ועל הידיים, וכך זה לא נדבק בכלל בכלל, זה ממש מגניב. עושים שלוש צמות, מחלקים את הכדור בצק שנוצר לשישה חלקים. מכל שלושה כדורים מכינים בעצם שלוש צמות, ואז מכל שלוש צמות מכינים בעצם חלה אחת. לסיום, אפשר לקחת ביצה תרופה מעורבבת, מעורבלת הנכון, להוסיף ממש טיפה מלח. למרוח את זה על החלות לפני האפייה כמובן ולבזוק על זה סומסום, זאטה, מלח גס, מה שבא לכם. לא לשכוח לשים בתחתית התנור איזשהו כלי שמכיל בפנים מים. הבנתי שזה יוצר עדים וזה טוב לאכלה, אז נותן לזה קצת מרקם אחר, צבע אחר על הקליפה. זה ממש קל, ממש פשוט. ילדים, לא לעשות את זה לבד, לעזר בהורים. ושיהיה בהצלחה, התוצאה היא ממש אחלה, יאללה ביי